היי חברים, לפני שאני מתחילה חשוב לי לומר, הסרטון הזה נוגע בנושאים רגישים וכואבים. אם זה מרגיש לכם כבד מדי כרגע, זה לגמרי בסדר לעצור כאן. היום אני רוצה לדבר איתכם על איסורים. למה בכלל יש סבל בעולם? מה המטרה שלו ברמה הלאומית וגם בחיים האישיים שלנו? חשבתם פעם למה קרו דברים כמו השביעי באוקטובר? למה יש רע בעולם? ולמה לא הכל יכול פשוט להיות טוב? ולפני שאנחנו ממהרים להאשים, לפני שאנחנו נשאבים ללמה זה קרה, כדאי לשאול גם לשם מה זה קרה. איזה משמעות אפשר אולי למצוא בתוך הכאב? אחת המטרות של האיסורים היא לעורר אותנו. אי אפשר לדבר על השביעי באוקטובר בלי להסתכל על ההקשר הרחב. אני לא אומרת חלילה שיש קשר של אשמה או עונש, אבל כן, לפני כן היינו חברה במתח, בשיח קשה, בפילוג, מה שנקרא לפעמים שנאת חינם. מצבים שבהם אדם מתקשה לראות טוב באדם אחר. ובכל זאת, דווקא מתוך השבר, ראינו גם משהו אחר. ראינו אחדות, ראינו תרומות, ראינו התנדבות, ראינו ערבות הדדית, וכל זה לא מובן מאליו. ברמה האישית, עוד מטרה של איסורים היא לרומם את האדם. להביא אותו למקום גבוה יותר ממה שהוא היה בו קודם. להוציא ממנו כוחות שהוא לא ידע שיש לו. תחשבו על אמא שאיבדה בן במלחמה. זה כאב שאין לי שום יכולת לדמיין באמת. ואני קטונתי מלשפוט. אני רק מאמינה בדבר אחד, שגם בתוך שבר עצום, יש אפשרות לבחור בחיים, לבחור לקום, לבחור להמשיך, לא כי הכאב נעלם, אלא למרות שהוא קיים. הניסיון של האדם הוא לא בנפילה, אלא בדרך שבה הוא קם ממנה. יש פסוק שאומר, שבטך ומשענתך המה ינחמוני. דווקא מתוך המקל, מתוך הקושי, יכולה לפעמים להגיע גם נחמה. כי אדם מגלה בעצמו כוחות עומקים ותעצומות נפש שהוא לא היה מגלה בשום דרך אחרת. אם נשארתם איתי עד כאן, תודה. אם משהו מזה נגע בכם, מוזמנים לכתוב לי בתגובות מה הרגשתם, מה חשבתם, מה עלה לכם. ושיהיה לכולנו שבוע טוב, נזכה לבשורות טובות, ונתראה בסרטון הבא.